תחייכי. ממש טובה, טולטול. את נהגת מעולה. איך את מתחמקת? לא להיכנס, בן, לא להיכנס, לא להיכנס. כי זה כואב. נהגת פצצה, טולטול. אה, דולי! מה שואת? וואו, שלום. טליה, אין עלייך. וואו, טולי, אני רוצה שתנהגי באוטו שלי. מה זהו? אה, נתקענו איתם. ממש כיף איתך, צ'וקו. לא להיכנס בו! הם מתקעים בנו בכוונה. טול טול!